ופזמונאי מאוד מאוד ידועי. מה? כן, את מכירה את קיבוץ יגור? כן, גרים שם? כן, אז יורם תערב, תשאלי אותם. יורם תערב, הוא חבר קצת, סבא שלי היה בא. כן? יפה, יפה. זהו, אז בבקשה. מה? בסברי מרנה? לא, בסברי מרנה הוא לא משחק. אבל הוא טוב. חבר'ה, בוא נלמד את השיר, רק על זה לדבר. שעלו הבילויים לתקוות ויתת תקו בארץ האבות, בקדחת הם חלו פה, מחמסינים הם סבלו פה, אבל משהו נחש בלבבו. הפזמון, שימו לב, אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. עוד פעם, אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. טוב, אנחנו עוברים לבית. השיר הזה שרה דווקא להקה צבאית, להקת חיל הים, כן? בית שני. על סוסים רחו עם חרב ומקל, לגרש לא מתעקש ומתעקל, ברחובות ובגדרה, פתח תקווה וחדרה, הם קראו לפלסטינה ישראל. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. מה זה, רגע, רגע, מה זה פלסטינה? פלסטין! לפני שנולדה ישראל קראו למקום הזה פלסטינה. כן, פלסטינה, ושלטו בו, תכף נגיע. נכון, נכון, יפה מאוד. אז הבריטים, אנחנו תכף, יורם תכף מזכיר את הבריטים בבית השלישי, שימו לב. הנה, הבית השלישי. הנה, כשהוקמה המדינה באש קרבות, עוד הבריטים לא נטשו את התקוות. הם ביקשו נחזור לרגע, נחסל פה את הנגע, אך אנחנו רק אמרנו בלי טובות. פזמון, תשאיר. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה. עכשיו, רגע, הבריטים, זה היו, מה זה היו הבריטים? זה מי? יודעים מה זה בריטניה? איפה שנמצאת אנגליה שלי. נכון, אנגליה. נכון, נכון. והם היו, הם הבריטים, היה להם... שלטו בחצי עולם. איפה הם שלטו, אתם יודעים? ישראל, איחוד האמירויות, חצי... הודו, הודו, דרום אפריקה. לא, ארצות הברית לא. מה? אוסטרליה אפילו. בכל אופן, בבריטניה, האנגלים היו בארץ עד 1948, ואנחנו אמרנו להם, חבר'ה, תודה רבה, אנחנו עכשיו רוצים להיות פה, לשלוט במדינה שלנו, להקים מדינה. אז הבריטים לא היו מבסוטים, הם אמרו, הם אמרו, אנחנו רוצים פה להישאר, אנחנו, המדינה הזאת, אנחנו אוהבים פה. הבריטים, אני נולדתי עוד כשהיו בריטים בארץ. אני נולדתי קודם, קצת קודם. והבית... אוקיי. מה?
סבתא שלך הייתה בת ארבע? וואו. טוב, רגע, רגע. איפה היא גרה? טוב, היו בתל אביב הבריטים, אתם יודעים. שימו לב. אני גרתי בתל אביב, אני נולדתי בתל אביב, וגרתי כשהבריטים היו, והיו הפגזות, היו מטוסים, היו באים מטוסים בריטים, והיו זורקים פצצות בתל אביב. כן? אפילו עד תל אביב, מה שהיום כבר כמובן לא קיים. אז זה מה שהוא סיפר, שהיו... היום זה כבר, אנגלים הם כבר יותר, הם ביחסים טובים איתנו,